parti, Boiano. Băi, lai. Băi, lai. Băi. Băi, Emma. מביאה חבילה חדשה. איקי, יופי. היא הולכת כל כך יפה. כמעט התרסקתי. שימי את אבא. יופי. Yes!
תגידי ביי ביי. רגע. תסי, ביי ביי. תסי ביי ביי. תסי ביי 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 ביי. אני אתן לך, תסי ביי ביי. רגע, אני רוצה לצלם את זה. תסי. תסי. ביי ביי.